בבקשה. כן, תודה. יש? פייק. אורן. רגוע, רגוע. תחת מידה, מן. אתה חצי עוד? כן, מה בחצי? נגוי, נוגעים. כן, פקד לי אבל? שים לב נגוי. נוקני. סובב אותו, מן. תעלה על קצת אצבעות. תעלה על קצת אצבעות בקלינץ', מן. ותרים את הראש למעלה בקלינץ'. הרבה רגליים. לך הצידה ולרגל. גיב לי רע. סתם. גיב תילות. תרים ידיים. יפה, מצוין. מן רגליים. יפה. רגל שמאל, רגל לא מהר, לעבור נגוי. נגוי. מידל. לאט, תזהר על הביצים. בוא לפה, בוא. חודתה. מן, יש הזדמנות לא לחכות. בקלינץ' תסתכל, אל תוריד את הראש. תסתכל עליי, מן. בקלינץ' שלא למעלה. לא יוריד לך את הראש. יש? קדימה. לא לשכוח את זה רפק מדי פעם. צדיים. עובר אחד לשני. פייק. יאללה, מן, קדימה. מידל. היית צריך טיפ, תכין טיפ. לא לפעול בידיים. לאט, נגוע. קדימה, יודע יותר למעלה. יאללה, מן, קדימה. הטיה ותכנס. 10 שניות. הטיות. כן. רגליים. ורגל. רגוע. אחרי זה,